היכולת לזהות סכנה בזמן ולהתארגן נגדה, זה המבחן של קיום של גוף כלשהו. בין בעלי החיים באורגנזים. אם רק אובמה היה רואה את זה עם פוטין מגיע. העם היהודי לא הצטיין בראיית סכנות בזמן. פעם אחר פעם הפתיע אותנו בפעם האחרונה בצורה הנוראה ביותר. זה לא יקרה תחת ההנהגה שלי. לא אכפת לי אם יגידו לי שזה ספין או לא ספין. אני רואה סכנה לקיומה של מדינת היהודים, אני מתארגן להדוף את הסכנה. זה מה שעם ישראל מצפה ממני, זה מה שאני עושה.